בעזרת השם יתברך, ממשיכים בזור הקדוש, איפה שהגענו בפרשת וירא, דווקא בית עמוד א', אז היינו באמצע נושא, לפרש את הפסוק, את הפסוק של הביטחון, ביטחו בשם עד עד, מה שכתוב בישעיה הנביא, ביטחו בשם עד עד כי ביה, השם זה י' כי מבקש צור עולמים, אז אנחנו נמשיך בנושא שהתחלנו אתמול, על הביטחון ועל השם הקדוש של הביטחון, אמרנו שזה האותיות, אותיות אלוקים, אבל האותיות הקודמות, האותיות הקודמות של אלוקים. כדאי לזכור את השם הקדוש הזה של הביטחון, אז אני אחזור אות אות, כי אסור להגיד אותו בבת אחת, כי זה שם קדוש. אז לוקחים את אלוקים באותיות הקודמות. א', אין כלום לפני א', לכן נשאר. אז א' נשאר. אחרי זה יש לנו למד, הלמד הופך להיות חף. אז זה א', חף. אחרי זה יש לנו ה', אז ה' זה ד', זה האות הקודמת. אחרי זה יש לנו י', אז זה ת'. אז יש לנו ככה, א', חף, א', חף, ד', ת', ואחרי זה יש לנו את ה', זה ד', עוד פעם, לא, נראה לי שלא, לא, הוספתי ה'. אז לא, עוד פעם, א' נשאר, למד זה חף, אז זה א' חף. אחרי זה יש לנו ה' זה ד', יפה, ויש לנו י', י' זה ת', ובסוף יש לנו מ', המ' לא, המ' נשאר, למה? כי זה אותיות כפולות, זה אותיות כפולות, לכן נשאר המ'. זה נקרא אכדה, ואחרי זה תם. אני לא אומר את זה ברצף, כי זה שם קדוש. אז זה השם של הביטחון. הוא מפרש יותר, כי ותעופתה דלהון בהי עד ותאווה והתשוקה של בינה ומלכות היא בזה נקרא עד. אז אמרנו שעד זה הקדוש ברוך הוא, אז ביטחו בשם עד עד, זה הכוונה הקדוש ברוך הוא, דהו קיומה דכל סיטרין, שהוא הקיום של כל אבק. ועכשיו הוא מפרש שתעופתה דיובלה לגבי דעד, לעתרה, לתאווה של היובל. יובל הכוונה זה הבינה. הבינה נקראת יובל. לעתר אותו באורות המקיפים, הכוונה זה התאווה, הכוונה לתת לו מוכין. לתת לו מוכין לזה, זה הפרצוף שנקרא זה, זה הקדוש ברוך הוא, ולתת לו מוכין. לנגדה עלי ברכן ולמשיר עליו ברכות, דהיינו מוכין דחוב. לארכם עלי מבועין מתיקין, להוריק עליו מעיינות מתוקים, דהיינו מוכין של חסדים וגבורות, דדעת מבועין הם החסדים. מתיקין, מה זה זה בגבורות? שנמתקו בחסדים. כל זה עושה ביטחון. זה פלא פלאות. זאת אומרת, על ידי הביטחון אתה מפעיל את כל המערכת. כל המערכת של הספירות, של הפרצופים, הכל, הכל. כל העולמות העליונים מתחילים לפעול, וזה אומר שיש להם תאווה עכשיו. יש להם תאווה להשפיע בזכות הביטחון. ואת הביטחון יש לו כוח חזק. כמו שאמרנו אתמול, זה יותר מהאמונה. כי הרבה גם רשעים מאמינים. אבל במעשים זה משהו אחר. כמו שכתוב, גם פרעו היה מאמין. אז מה? לא בגלל זה הוא לא היה רשע. אבל ביטחון זה במעשה, שאדם מקיים את האמונה במעשים. עדאו דכתיב, צאנה וראנה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שעיטרה לו אמו. זה מלך שלמה, זה פה רמוז על הקדוש ברוך הוא, ואמו זה רמוז על הבינה, עטרה זה רמוז על המוכין, שעושה לו עטרה, כוונה שנותנת לו מוכין. זה נקרא תעופתה דשמיתה, להתברכה מיני, זה התשוקה, הבנת? זה הביטחון. הביטחון זה גורם לתשוקת המלכות, להתברך מהחסד, כנראה מהקדוש ברוך הוא. אז יש תשוקה לבינה לתת. אחרי שהקדוש ברוך הוא כביכול מקבל, יש לו תשוקה, יש למלכות תשוקה. יש למלכות תשוקה לקבל מהקדוש ברוך הוא כביכול בעלה, בעולמות העליונים. זה הכל רוחני, כן? אבל אם פה יש איש ואישה, יש בעל ואישה, אז גם למעלה, כי פה זה תוצאה מהפרצופים והספירות העליונים. אז מבשרי, כך אומר איוב, מבשרי איך זה לווה. ממה שקורה בעולם הזה, אני יכול קצת להבין
איך זה בעולמות העליונים. הוליד נהרה מיני, מקבל יערותיה מגבורה, מגבורה שבו. ודאי, היי עד תאוות גבעות עולם, יהיו הרי ודאי, זה הקדוש ברוך הוא נקרא עד. התשוקה של הבינה ומלכות הנקראות גבעות עולם, היא אליו. כמו שכתוב בפסוק, מן העולם ועד העולם. מן העולם זה הבינה, עד העולם זה המלכות. אז גבעות עולם, עד תאוות גבעות עולם. יש פה תאווה של הבינה לתת ותאווה למלכות לקבל. תראו כמה זה גורם העניין הזה של הביטחון, כמה זה חשוב. לכן אומר הזוהר הקדוש בגין כך, לפי שהקדוש ברוך הוא גולל, כולל כל הברכות. כל הברכות, מה שכתוב בתורה, כל הטוב, פרשת כי תבוא, כותב אור החיים הקדוש, מי זה טוב? אין טוב, הוא אומר אין טוב אלא הקדוש ברוך הוא, בפירוש הראשון. בפירוש השני אומר אין טוב אלא תורה, אבל אותו דבר, אותו דבר. קודשא בריך הוא, אורייתא וישראל חד הוא. זה דבר אחד, כל השלושה דברים האלו זה דבר אחד. אז לכן אין טוב אלא הקדוש ברוך הוא, אין טוב אלא תורה. לכן הוא אומר בגין כך, ביטחו באדוני עד עד, כמו שאמרנו, שצריך לשים ביטחונו בקדוש ברוך הוא. דעה מתאמן ולעילה, כי ממנו ולמעלה דהיינו באבא ואמא, ובאריך זה הכתר. כי ממנו הוא כולל הכל, כולל הכל, זה הכוונה כל הטוב. כי הוא כולל כל הספירות, כל הפרצופים, וגם האין סוף ברוך הוא בפנים. אז אתה מגיע שברגע שאתה מגיע לקדוש ברוך הוא, אתה כביכול הגעת לכל הפרצופים, לכל הספירות, לכל האורות, וכל שכן, לאין סוף ברוך הוא שהוא נמצא בפנים, שמחיה את הכל. אתר, תמיר וגניז, איהו, זה מקום סתום וגנוז, דלה יחיל להידבקה שלא יכול שום נביא, שום נביא להשיגו. אתרו דמיני נפקו והצטיירו על מין. אז הוא מתכוון שאבא ואמא הם המקום שמשם יצאו ונצטיירו זון. הנקראים עולמים. עדה הוא דכתיב כי ביה אדוני צור עולמים. אז יודקה, הוא מתכוון ככה, שאם אתה לוקח את היודקה ופקה, אז אתה מוצא שם את הפרצופים העליונים. קוץ היוד, אתה לא רואה אותו, זה תמיר וגני, זה הכתר. יוד הראשון של הוויה זה החוכמה, זה אבא. הראשונה זה הבינה, זה הכוונה יודקה. כי ביה השם זה יודקה, זה אבא ואמא. וו זה הקדוש ברוך הוא. ה זה המלכות, זה נקרא יודקה ווקה. שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי ממיני בעל אמות, זה מה שאומר דוד המלך. שהוא היה כל הזמן מתבונן ביוד כבב כהגנה לפרצופים העליונים. כי היה לו ביטחון. דוד המלך היה לו ביטחון. איך כתוב שם שארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. איזה ביטחון היה לו בשם. למה? כי לא היה לו שום חטא. שום חטא, לכן הוא לא פחד, הוא לא פחד. ברגע שאין לו חטא, הוא לא פחד שחס ושלום יקחה לו משהו. למה? כי לא היה לו מקטחגים, שום חטא, אפילו החטאים שאדם דש בעקביו, כמו שבעזרת השם נראה בפרשת עקב, עקב, ראשי הראשון שם מביא את המדרש, את חז"ל, מה זה עקב? היה עקב תשמעון, עקב זה הכוונה, העבירות שאדם דש בעקביו, זה המצוות הקטנות שהוא חושב זה כלום, אומר, אז אדם לא שם לב, לא שם לב, לכן תמיד חושש, שמה יגרום החטא, אדם לא חושש שיש לו חטא, כי הוא לא שם לב, הוא לא שם לב על החטאים האלו. ובאמת זה פלא, כי זה ממש פרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת מטות, יש ככה, בעלייה, נפלא פלא עוד, בדיוק עסקתי בזה לא מזמן, פרשת השבוע בעלייה חמישית. בעלייה חמישי של פרשת מטות, בעלייה חמישי כתוב שיש קורבן, קוראים לו קורבן שרי האלפים. מה זה הקורבן הזה, שרי האלפים? פלא, מה זה הקורבן הזה? גם משה לא ידע מה הם רוצים. אז לאחר שגם שאר העם נתנו את המכס, מה שכתוב שם, המכס ללוויים, אחד מכלכי המשיים, נכון? ואלו שהלכו ממש למלחמה, נתנו אחד מחלקי 500, נכון? זה 10 פעמים יותר. אז תלוי, אם זה היה השומרים של הכלים, אז נתנו פחות, במכס נתנו פחות. אחד מ-500, 10 פעמים פחות. אבל,
זה הפוך, סליחה, הפוך. אלו ששמרו על הכלים נתנו יותר, 10 פעמים יותר. אבל אלו שלחמו נתנו 10 פעמים פחות, כי סוף סוף הם הנלחמים לגבי המכס. אז ניגשו המפקדים של משה ואמרו לו, הם נתנו 1/50, זה המפקדים על הצבא. אמרו לו, עשינו מפקד לאחר המלחמה וגילינו שאפילו חייל אחד לא נפל בקרב. ודאי, עכשיו זה על פי משה, על פי הקדוש ברוך הוא. אז ברוך השם, לא נפל, חייל אחד לא נפל. אז ועל כך אנחנו רוצים להביא קורבן לשם, לחפר על נפשותינו. לחפר על נפשותינו, מה קרה? משה רבנו התפלא. משה התפלא. על מה? על מה אתם רוצים לחפר? לא מבין. האם נכשלתם באיזה אבון, חס ושלום? אמרו לו, חס וחלילה, באבון לא נכשלנו. אבל, בערעור ייתכן שחטאנו בערעור. אז משה אומר, למה? איזה ערעור? מה היה שם במלחמה? אז הוא אומר שכן, ברגע שנכנסנו לבתי המדיינים, זה היה במלחמה נגד המדיינים, ראינו את בנותיהם מעוטרות בתכשיטים. אז מה עשינו? אז אנחנו פרקנו מעליהם את התכשיטים. זה עגילים מהאוזניים, צמידים מהידיים ותכשיטים נוספים שכתוב קומז וכולי, כל התכשיטים. ואף על פי שנזהרנו מאוד לא לחטוא, וברוך השם לא חטאנו, אבל ייתכן ונכשלנו בערעור, ולכן אנחנו רוצים להביא כתרומה למשכן את כל התכשיטים הללו. אתה חושב זה קצת? אתה יודע כמה היו? המשקל התכשיטים האלו שהביאו, זה הגיע ל3.5 טון. שלוש וחצי טון של זהב. ושאר החיים לקחו עצמי. אבל הם נתנו למה? בגלל העירו. תראה מה זה. תראה מה זה. הם חששו של העירו. זה מה שאני אומר. אי אפשר להיות נקי, להגיד אני נקי לגמרי מכל העבירות. הנה. הנה הפקידים האלו שהיו שפקד אותם על החיילים, הם פחדו, אולי חטאו בערעור. הביאו 3.5 טון של תכשיטים כדי לחפר על נפשותם. אז אתה רואה שמה? דוד המלך גם זה לא היה. לא היה לו שום בעיה, כלום היה לו. לכן לא היה מפחד. אכדוף אויביי ואשיגם, ולא אשו עד כלותם. למה? כי אם אין מכת חגים, אין כלום. אז מה, מי ממית? החטא ממית. לא החרב ממית. החטא ממית ואין לו חטא. אבל מה? אבל כל השאר, כולם באמת. צריך לחשוש. לכן תמיד, תמיד זה טוב שאדם יחזור בתשובה. שיחזור בתשובה. כי לפעמים, אתה אומר, הנה, יש לי ביטחון, יש לי אמונה, וזה מה קורה? לא קורה כלום. כי לפעמים זה החטא מונע מאדם לקבל את הישועה. זה כותב אפילו בפשט רואים את זה. איפה? המשנה ברורה, עליו יש שלום, מביא את זה בלכות נטילת ידיים. אומר, כתבו חז"ל שמי ששם הרבה מים בנטילת ידיים זוכה לעשירות. בהלכות נטילת ידיים המשנה ברורה כותב, אבל אנחנו רואים הרבה אנשים שמים הרבה מים, לא נהיו עשירים. נו, אז מה? אומר, אז מה? הסגולה לא טובה, מחס ושלום. הסגולה היא טובה, אם חז"ל אמרו שהסגולה טובה היא טובה. אלא מה? החטא עוצר את הסגולה, פשוט. אדם באמת צריך לקבל בגלל הסגולה. אבל לפעמים יש משהו שמונע ממנו לקבל. לפעמים זה גלגול בגלל התיקון שלו וכו'. אבל לפעמים זה חטא שמונע ממנו. לכן כל הזמן אדם, איך אומרים לזה, ידאג תמיד יהיה בתשובה. בקיצור, תמיד יהיה בתשובה. זה כמו שכותב הפלא יועץ. הפלא יועץ כותב לפני לימוד התורה. לפני כל מצווה תחזור בתשובה. שמנו את זה בסידורים, שערי חסד שמנו את זה. סידור שערי חסד, הוספנו את זה בבוקר, אחרי לשם ייחוד, אחרי את הקבלה, לאהוב את כל אחד מעם ישראל, כמו שכתב אריזל. אחרי כל זה, לפני התפילה, שמנו את העניין הזה של התשובה. לקיים במצוות עשה דאורייתא, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו, אז שמנו את זה שם, שאדם צריך לחזור בתשובה לפני כל מצווה, ולפני כל לימוד תורה. אומר הפלא יועץ, למה? שלא חס וחלילה יהיה מבחינת ואתה רשם עליך לספר חוקיי, חס ושלום. לכן שיהיה נקי כל פעם. אז זה מה שהוא אומר. שהוא אומר, הכוונה שהאור הזה יכול חס ושלום להתעכב בגלל העבירה. ועל זה כתוב, ביטחו באדוני עד עד,
הדחה יתרשו לכל ברנש להסתכל הבא. זאת אומרת, עד המקום שאדם יש לו רשות להסתכל ולהתבונן. אז כמו שאמרנו, אבל ודאי שכמה שאדם נקי מעבירות, אז הוא יראה יותר, הוא יתבונן יותר. כמו שכתוב, שאריזה לא היה לומד עד שהוא היה אומר, גל עיניי והביטה נפלות מתורתך. היה מוסיף את הפסוק הזה ביהי רצון, יהי רצון לפני הלימוד. ולמה? כי הוא אומר, זה המסכים, המסכים האלו זה הקליפות. זה מה שלפעמים חס ושלום אדם חוטא, אז זה מונע ממנו לראות את האור של התורה ואת ההבנה של התורה. לכן הוא היה אומר, גל עיניי והביטה נפלות מתורתך. אז גם פה, אתה חייב כביכול, לפי השורש שלך, להגיע לדרגה הזו של ביטחו בשם עד עד. ושם שייך עניין הביטחון, ולשאול מזונותיו פרנסתו. זה שם המקום של הביטחון, מקום של הפרנסה, מקום של המזון, הכל, כל בכל, מכל כל, כל מה שאדם צריך, הוא יכול לקבל משם. מכאן ועל אלת לרשו לברנש, להסתכל הבא, מכאן ועל אלת, אתה כבר לא יכול. היינו שכמנו אבא ואמא ואריך והכתר, אין לו רשות להתבודד שם, גאי הוא גניז מקולה, כי הוא גנוז וסתום מכל השגה. תראה איזה עוצמה, כאילו, איזה חסד הקדוש ברוך הוא עשה איתנו. בספירות העליונות, בכתר, וזה אתה לא יכול להגיע, נכון? אבל דרך הספירות התחתונות אתה יכול להגיע, כי הכל בפנים, הכל בפנים, הכל. אם זה הספירות, זה האינסוף, הכל נמצא בפנים. לכן הוא אומר, לפחות תגיע איפה שאתה כן יכול להגיע. ועל זה הוא מפרש, אומן איהו, מי זה המקום הגנוז הזה? אומר, ואמה יודקה, יודקה הוויה, שם אבא ואמא ואריך, דמיתמן הצטיירו על מין, כולהו שמשם נסתיירו כל העולמות, שם זון, ולטמן דקאם על דהו אתר, ואין מי שיעמוד וישיג את אותו המקום. ולכן הוא אומר, אתה צריך להגיע, כמו ישעיה הנביא אומר, ביטחו באדוני עד עד, כי ביה השם צור עולמים, זה אתה לא יכול להגיע. אתה יכול להגיע כי זה רומז על הספירות העליונה. אבל ביטחו בשם, כן. מי זה השם פה, יודקי ובקי? זה הקדוש ברוך הוא, עד עד. אבל מה שאומר מצד שני, הזוהר, אתה חושב שאתה מפסיד משהו. לא. על ידי שאתה מגיע לקדוש ברוך הוא כולל הכל. כמו שאמרנו בשם אורח חיים הקדוש. את כל הטוב. מה זה כל הטוב? זה הקדוש ברוך הוא. אין טוב בעולם שהקדוש ברוך הוא חס ושלום, תגיד לא יכול להביא. או חס ושלום תגיד, הוא לא יכול להביא לי את הטוב הזה. אין דבר כזה, אין דבר כזה. כי הסתכל באורייתא וברא על מה. הוא הסתכל בתורה וברא את העולם, לכן כל הטוב בא מהתורה. אז ברגע שאתה עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה והמצוות, ודאי שהוא יכול להביא לך את כל הטוב. אמר רבי יהודה, קרא הוכח עלי. הפסוק מוכיח על מניעת השגה למעלה, דכתיב כי שאלנה לימים ראשונים. מה הכוונה? זה הקדוש ברוך הוא. הכלול מכל הבחינות של ששת ימי בראשית. זה נקרא ימים הראשונים. מה זה ימים הראשונים? ימי בראשית. זה מיום ראשון עד יום שישי, זה הספירות הקדושות, מחסד עד היסוד. עד אחה ידרשו לברנש להסתכלה. כאילו זה מה שמותר לאדם להסתכל. זה נקרא ימים עליונים. זה הספירות האלו שעל ידם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה, והחומש, החומש מתחיל מזה. יום ויום אחד, יום שני, יום שלישי. זה הספירות האלו. חסד, גבורה, תפארת, נצרות, יסוד, עד יום שישי. ואחרי זה יש לך שבת, זה המלכות. זה ימים ראשוני שמותר לך להתבונן וללמוד, כי זה התורה הקדושה. מכאן ועל אלתמן דייחיל למקם עלי, אבל למעלה מזה אי אפשר להשיג אותם. כשמכוון האדם בביטחונו בקדוש ברוך הוא לבד, מספיק, אתה רואה, מספיק לביטחון באינסוף ברוך הוא, פלא פלא, מספיק לך להגיע לקדוש ברוך הוא, אתה כביכול מגיע לביטחון באינסוף ברוך הוא. ואינו מפריד את זה מהגר, אם מכוון בו לבדו, לפי שזה מלובשים וכו'. אז הבנת? זאת אומרת, אתה לא מפסיד כלום. אתה לא מפסיד כלום. ברגע שאתה מגיע לקדוש ברוך הוא, אז הכל בפנים. אז אתה ממש לא מפסיד שום דבר. אז לכן, לא צריך לדחוק ולהתבונן כביכול בדברים, בדרכות, שהם לא שייכים אליך. דבר אחר, מה הכוונה? פירוש אחר, ביטחו בשם הדעת,
אומר ככה, כאן מפרש את המילות עד דעד, כפשוטו, כפשוטו, ודאי, כי לא, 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 לא יוצא, המקרא לא יוצא מדי פשוטו, דהיינו, כל יומו ידי ברנש, בעל התקפה בבקוצ'ה בריחו, פשט, שכל ימיו, כל חייו של האדם צריך להתחזק בקדוש ברוך הוא, גם ביום צרה ותוכחה, אל יתייאש מן הרחמים. אפילו חס ושלום שזמן קשה, שלא יתייאש מן הרחמים, ומן דשווה בביטחונה ותוקפה כתקה יעוד. מי ששם ביטחונו וחוזקו בקדוש ברוך הוא כמו שצריך, הכוונה שלא יהיה בוטח בשם רק בפיו, כמו שאמרנו, הוא מאמין, אבל רק בידיעה, לא באמת. ובעת צרה יפר דברו, אלא ישליך כל יעבו על השם בכל עת, אפילו שזמן קשה, שחס ושלום עובר דבר קשה, אפילו אחי, ביטחונו בקדוש ברוך הוא, כל הזמן. בין בעת המצר, בין בעת המרחב, מן המצר קראתייה, אני במרחביה, מרחב הכוונה שטוב לו, שרחב הכוונה טוב לו, מצר הכוונה שחס ושלום צר לו, לא משנה, כל הזמן הבוטח הזה לא תבואהו רעה אם לא מעד בוראו לטובתו, לניקיון אבונותיו. כל מה שקורה זה רק אם הוא יש לו ביטחון באמת, אין דבר כזה. חס וחולה מביא לו רעה, לא, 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 לא נותן לו, לא נותן חס ושלום לשום כוח לשלוט בו. שום אחד. אף אחד לא יכול לשלוט עליו. הקדוש ברוך הוא כביכול תמיד, תמיד פה כדי להגן עליו. למה? בזכות הביטחון. זה הכוונה עד יעד, לפי הפשט. לא יחלי לאב אשלה כל בני עלמה, אף אחד לא יכול להרע לו ולהזיק לו בעולם. ואמר עוד, ועל זה הוא אומר ככה, ועל זה הוא אומר, דקול מן, דקול מן דשווה, דקול מן דשווה תוקפה, בשמה קדישה בעלמה, זה חזק ביותר. שכל מי ששם חוסקו בשם הקדוש הוויה, שהוא משען העולם, יש לו קיום בעולם לפי שסומך על משען העולם. אומר המשען של העולם זה יתקב אף כן. אז כביכול אתה שם את הביטחון שלך על מי שמחזיק את העולם. אז הוא אומר, אז מה היא טעמה? הוא מפרש הטעם ואומר, בגין דעלמה בשמי קדישה התקיים, כי העולם מתקיים בשם הקדוש הוויה. נמצא שאין העולם אמצעי בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אלא סומך עליו בעצמו, ובזה הוא שווה לכל העולם, ששניהם משענם של הקדוש ברוך הוא. הדאוד הכתיב, כי ביד אדוני צור עולמים. פירוש הרי הקדוש ברוך הוא צור וחוזק העולם, וכשנשען ובוטח עליו, ודאי יתקיים העולם. מה זה אומר? אומר, זה ממש פשט, פשט. אומר, מי המשען של העולם? על מי העולם סומך? על הקדוש ברוך הוא. אם אתה סומך על העולם, על האדם, לא יודע, על הבוס שלך, או על ה... כל מי שאתה סומך עליו, אז זה אמצעי. אתה סומך על מי שבעצמו צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, תלך ישר. ישר תלך לכתובת, זה הקדוש ברוך הוא, ועל זה אתה סומך ישר על מי שכל העולם סומך עליו. אז זה ישירות, זה ישירות. זה אולי בו קל במילים, אבל במעשה זה לא קל, זה לא קל. לכן בוחן לב וכליות זה הקדוש ברוך הוא. הוא בוחן באמת את הפנים של האדם, אם זה אמיתי. ואז זה מפרש הפסוק באופן אחר ואומר, כי צור עולמים זה צייר על מין, זה צייר את בית עולמות. דה ביטרן אדוון, התברון על מין, על מה דן ועל מה דעתי, כי בשתי אותיות יוד כנבראו בית עולמות, העולם הזה, העולם הבא. כי ביוד נברא עולם הבא, בה נברא עולם הזה. על מה דה בדינה התברה ועל דינה קיימה. העולם הזה נברא בדין ועומד וקיים על הדין. למה? כי אי אפשר לעשות גבולות בלי הדין. הגבורה זה הגבול. והעולם הזה יש לו גבולות. אז כדי שיהיה גבולות, לכן חייב שיהיה דין. הדאוד הכתיב, בראשית ברא אלוהים, שהוא שם מידת הדין, והיינו, זה ההי דמלכות, י' כ' ו' כ' האחרונה, ההי האחרונה, זה ההי, זה המלכות. מה התאמה נברא העולם הזה בדין? בגין דה התנהגון בני נשא בדינה,
כדי שיתנהגו בני האדם על פי הדין, ולא יפקו מאורך לבד, ולא יצאו מן הדרך התורה לחוץ, לכן הדין הוא צורך העולם. פה הוא מדבר על הצד הטוב, על הצד הטוב של הדין. מה הכוונה? כי כתוב שאפילו חס ושלום, לגבי המחלות שמתפשט חס ושלום בגוף, אומר זה מכוח החסד. מכוח החסד זה מתפשט. החסד אין לו גבול, מתפשט. אבל מה עוצר? מה עוצר את המחלה למשל להתפשט? אומר זה הגבורה, זה הדין. הדין יש לו גבולות. אז הוא עוצר את המחלה להתפשט. זה ככה קורה בגוף. כך כתוב באריזל, שזה הכוונה, זה הדין. פה זה הצד הטוב של הדין שפועל בגבולות, כדי שהאדם לא מתפשט ולא הולך למקום שלא צריך ללכת. ודא, שלא חס ושלום ילך במקום שהתורה אסרה. שהתורה אוסרת למשל ללכת במקום פלוני אלמוני, והוא הולך. לא, הדין, הוא צריך לעשות דין לעצמו, ולהגיד לא, פה אני לא הולך, פה אני לא עושה. מילה הזו לא מוציא מהפה. המעשה הזה אני לא עושה, כי זה נגד התורה. זה נקרא הדין, הדין החיובי, הדין הקדוש. כי היא צריכה גם מידת הדין. אז מה? מידת הדין. לא, זה מידת הדין הקדוש. זה מידת הדין הקדוש. זה האלוהים של מעשה בראשית. אבל אחר כך הוא צירף את מידת הרחמים, זה יתקבבקה. זאת אומרת, בזה שאתה שם גבולות, שזה דין, אתה שם גבולות כדי לא לעבור על התורה, ולקיים את המצוות, אז אחרי זה אתה מביא את היו"ד כו"ד כזה ביטחו בשם. ביטחו בשם עד עד. אבל קודם כל שיהיה בסיס, שיהיה גדרים, ואז אתה יכול להכניס את היו"ד כו"ד שזה החכמים בתוך הדין, וזה אומר זה השילוב האמיתי. זה השילוב האמיתי. שעשית גדרים ואתה הולך לפי התורה והמצוות, ואז אתה מכניס את הרחמים, אומר, ואז באמת הרחמים יכולה למתק. שמזכנו אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.